חברים, אני לחוצה, אני מאמינה שזהו, נגמר, אני עוזבת. טוב חברים, זהו, המסע מתחיל, אנחנו עכשיו יוצאים לעשות בדיקת קורונה ואז לטרמינל של הטיסה. וכשנגיע לארץ שאנחנו נוסעים אליה, נמשיך את האתגר. כל מה שאתה מצייר, אני קונה עליך, וכל מה שאני מציירת, אתה קונה לי. אני מצאתי מה אני רוצה. בוא נראה כמה פעמים זו אני. שלוש, ארבע. בעצם את ארבע שקיות פוקפורן. 700? כמובן, כשאני קניתי ב-50 פסוס, הוא קונה ב-700. שימו לב. אם מביאים אלינו הבטחה, אסף, זה כבר לא מצחיק. יעיפו אותנו. אתה לא רוצה להסתבך עם מקסיקנים? אני מפחדת שהוא יתפוס אותי, מאיפה אני אלך? אני בלחץ. בפרקים הקודמים. כל מה שמציירת, אתה קונה, וכל מה שאתה מצייר, אני קונה. 600 שקל ככה. הלכתי לאיבוד. למה את קונה? כמה? 10,336 שקלים. שים לב. אל תעצבני. לא, יש לך עוד חוצפה. ניסה, מטוס, השתגעת. אתה יודע כמה זה עולה? היי חברים, מה קורה? אני אור, ותודה שחזרתם לעוד אחד מהסרטונים שלי. עכשיו אני אביא לכם איזה תקציר ככה להסבר למה שקורה פה. אני ואסף מתכננים לטוס. אנחנו מתכננים לטוס ממש בקרוב, כבר בדקנו מחירים, אנחנו שנינו על זה, אבל לא תכננו שאסף ישלם על הכל. אבל אסף, אתה באמת אשכרה ליטרלי גמרת לי את הכסף של התקציב שיש לי בחשבון בנק בעובר ושב. משמעות הדבר היא שעד החודש הבא אני לא אוכל לקנות כלום בכרטיס שלי. משמעות הדבר היא שאנחנו לא נוכל לטוס לאן שתכננו לטוס. אז אני חושבת שזה fair enough שאתה תשלם על כרטיסי טיסה האלה. שוב, כרטיס טיסה זה עולה 1,500 שקל לעומת 12,000 שקל, אז לדעתי זה הוגן. טוב, תכף זה הוגן. בטח שזה הוגן. אוקיי, חברים, אז הנה, אסף הזמין לנו את הכרטיסי טיסה. 4,500 שקל. 1,400 דולר. אנחנו מפסים. הטיסה שלנו קורית ממש מחר. מה שאומר שאנחנו חייבים לארוז בשיא המהירות, להתארגן ולטוס את האתגר. אנחנו נמשיך גם בחול, כמו שהבנתם, הולך להיות מטורף, וכבר יש לי רעיונות אסף לכמה דברים שאני רוצה לצייר לך. הולך להיות ולוג הכי מטורף היום, תישארו איתנו, יירשמו לערוץ, תפעילו את פעמון, תנו לייק ענק לסרטון הזה, כי זה יהיה טירוף, אוהבים אתכם. יאללה, בואו נתחיל. טוב, תראו איזה בלגן, ואני לא מוצא את אור. איפה אור? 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 אור עושה 24 שעות במסוודה. כן חברים, זה היתרון של להיות בגודל של במבה. כבר אמרת לכם כמו שפעם התאכלתי מתחת לארץ. זוכר את זה? וואה, מתחת לטריס, כן, שעושים 24 שעות ברכב, וואי. כשאת בגודל של במבה, את יכולה לעבור. חבר'ה, אני לחוצה, אני מאמינה שזהו, נגמר, אני עוזבת. זהו חברים, הגענו לשדה תעופה. אנחנו עוד מעט עושים בדיקת קורונה. אמא, מה את אומרת? שיהיה לנו בהצלחה. ברור, שתהנו מאוד. נהנה, נהנה. אנחנו בעצם עומדים לצלם לכם שם המון תוכן. עדיין לא סיפרנו לכם אפילו מה עומד לקרות. טוב חברים, זהו, המסע מתחיל. אנחנו עכשיו יוצאים לעשות בדיקת קורונה ואז לטרמינל של הטיסה. אוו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 ו גרמניה. בדיוק. יש לנו עוד הרבה שעות. מה, אנחנו עכשיו נכנסים לכמה שעות? 12 שעות. אתה רואה אותי יושבת 12 שעות? טוב חברים, אנחנו כבר כאן במקסיקו. אנחנו עכשיו כאן במונית, אילון נהג נחמד שמלווה אותנו. אני ממש מתרגשת, האמת. וזו ההתחלה, זו ממש ההתחלה, אני יודעת. למחרת. אומייגאד, הגענו למקסיקו. ואנחנו כבר היום, ביום השלישי שלנו פה, היה לנו טיפה אין גובר, אז לא צילמנו, אבל עכשיו אנחנו חוזרים לאתגר. כל מה שאתה מצייר, אני קונה עליך, וכל מה שאני מציירת, אתה קונה לי. טוב, חברים, ציור ראשון, הולך להיות מעניין. טוב, מה היא מציירת פה? אתם רואים, יש פה עץ. נו, זה קל. נו? כן, אוקיי, תקשיבו, בים יש קוקוס שאפשר לשתות אותו ככה כמו בסרטים, אז כאן מצלמים את הסרטים, בואו. אני לא מבינה שהגענו לכאן סוף סוף. לדעתי זאת הולכת להיות התקופה הכי מגניבה בערוץ שלי. חבר'ה, אני מתרגשת. תבדקו שאתם רשומים ושנתתם לייק ענק לסרטון הזה, כי וואלה, אתם חלק ממשפחת נזק. אתם מוכנים לים הכי יפה ever? בואו.
התור של אסף. מוכנה? אני מוכנה, אתה מוכן? איש, אתה רוצה שאני... מה? איש העכביש. רגע, אוקיי. מה? איש בלי ראש? אני מבולבלת. מה זה? מקל. יפה. נו! איש עצוב! עיגול שחור! מה? זה לא מסובך! אתה מצייר ממש לא טוב. מה זה? אנשים. מה הגודל שלו? קטן. יפה. גדול. ענק. תסתכלי אותו. זקן. יפה. זה עוד סבתא! תודה לאל. אוקיי, מאיפה אני אביא לך? מה הבעיה? יש פה טעין את האנשים שהולכים ברחוב עם המקלות האלו. האנשים ששמים פה בים. טוב, אני רצה לקנות לך. הנה שם יש שמש. בהצלחה, צ'ופ! תראו זה יפה זה. הגיעה השעה לאכול. לאחר כמה דקות. אוקיי, צ'ופ, קדימה. אוקיי, מתנה. אוקיי. צ'ופ, את טובה בציור, רק אני גרוע, אה? מחזיק מפתחות? מחזיק מפתחות. מתנה לאחותי הגדולה. אוקיי, אחותי הגדולה ממש אוהבת מחזיקי מפתחות, אז בוא נקנה לה. יש פה דוכן כזה יפה. יאה. תעשי צ'ופ. תודה. זו מזכרת לאחותי. יאללה. זה יהיה קל. אמרת שזה יהיה קל, אני רוצה... איך זה יהיה קל? לאסף אין מודעות עצמית. אוקיי, שוב פה מאיש, עכשיו בלי שערות. איש, איש, איך אתה מרגיש? נעליים. יפה, מה זה? סכין ומזלג. יפה, אז מה זה? כף. כפכפים! יפה. חכם, אז אתה רוצה כפכפים? כן. אוקיי. יצירתי ביותר. שוב פה, אתה רוצה? שחור יישאר נקי יותר. זה יפה אבל. הכל יפה. זה כמה זה? זה 700. 700? כמובן, כשאני קניתי ב-50 פסוס, הוא קונה ב-700. שימו לב. מה? לא, אני צריך חצוף. צריך כפכפים. כן, אבל יש כפכפים גם בחוץ, אתה לא צריך בכזה הרבה. לא נורא, אסף, אני מפרגנת לך. טוב, אז לא מצאנו כי לא היה מידה. מה זה לא מצאנו? מצאנו, אבל לא היה מידה מתאימה. אבל עזבו את זה, תראו, אור מנסה לצלם אותי, תראו על מה היא עומדת. היא צריכה לעמוד על בטון כדי לצלם אותי בגובה. הנה, איפה? הישועה, אתה רואה, זה בזכות שעמדתי. בזכות העמדה על הבטון. וואי, אני מה זה נהנת כאן, אימאלף. אין מידה. הנה, אחלה, למה לא? האדום חמוד, אסף. נראה שזה יעלה לי על הרגל? אני אומרת, עכשיו זה בתקציב. אסף, במקסיקו אין להם נעליים גדולות. אנשים הם קטנים וחמודים כמוני. יאללה, בוא נבדוק סינדרלו. האם הפעם הנעל תעלה על אסף? לא, still tomorrow, you're 29. המסע של אסף אחר הנעל זה ממש כמו סיפור סינדרלה. מה לא עושים בשביל כפכף? מה אתם אומרים? האם אסף הפעם ימצא את ישועתו? תגיבו לנו בתגובות כי לי אין מושג. באמת שאין לי מושג ברגע זה. הצ'אנס האחרון שלך. כן. הגענו לחנות שחיפשת. מה אתם אומרים? האם עכשיו אסף ימצא פה כפכף? האם סינדרלה מצא את ישועתה? נראה לי סבבה, לא? מעולה. טוב חבר'ה, אז יאללה, אסף תתפנה. תודה. כעבור דקה ו-37 שניות. שקית עם מלא עננים. זאת את, אור, שאוהבת פופקורן וחיה על פופקורן ורוצה פופקורן. אסף, אני מצאתי מה אני רוצה. בוא נראה כמה פעמים זו אני. אחת. שתיים. שלוש, ארבע. בעצם את ארבע שקיות פופקורן. חברים, בסוף לא לקחתי פופקורן כי אנחנו עוד מעט נלך לסופר יותר גדול שיש בו פופקורן יותר טעים. טוב, יאללה, מוכן? מוכן. איזה חץ עשית לי. לא קשה לגלות. אני רוצה לשתות את הקפה, כאילו קפוצ'ינו כזה. חבר'ה, קניתי סטארבקס. ואתם נכון, אסף קנה לי, אז כתבו את השם שלו על זה. היה טעים. טוב, אסף, אז עכשיו זה התור שלך אחרי הסטארבקס. מה בא לך? אוקיי, זה יהיה ממש קל, תראי. אתה תמיד אומר שזה יהיה קל וזה לא קל. לא, אני לא בחור שיודע לצייר. סוגריה? סוגריה? יאללה, סבבה. תודה, צ'וב. טוב, יאללה, עכשיו תורי. אוקיי, אני לא צריך לעשות את זה. טוב, עיגול. דגל ישראל. אוקיי, דגל ישראל, לא דגל ישראל. לא ישראלי.
לא ישראלי, נו, מה זה? תנחשו, אם אתם מצליחים לעלות לפני הסף, תכתבו בתגובות מה אתם חושבים שציירתי. זה נהיה כמו איזה כזה אפרסק, כזה אגס כזה. נו, אז מה? פרי לא ישראלי? פרי לא ישראלי, כן. אני רוצה מהגלה שם. אני החלטתי להביא גם פרי שאין פרי שנקרא מאמה. תקשיבו, זה סופר דופר טעים, זה טעם כזה שכאילו לקחו אבוקדו והפכו אותו לטעם של תמרים, המון תמרים, המון תמרים, המון דבש. אין דרך להסביר את זה, וזה נקרא, איך זה אמרנו שזה נקרא? ספוטה מאמה. תכתבו את זה בעברית, יש את זה. טעים בטירוף, מתוק בטירוף. אפשר גם להשיג את זה, אגב, בישראל יש איזה מקום אחד שאפשר, כי חפשנו בגוגל להבין מה אכלנו. וזה אחד הפירות שעכשיו נחשבים לאחד, להכי כאילו מטורפים כאלה. אז מה אתה רוצה לצייר עכשיו, תורך? פנה? כן. עיגול. מה הפעם הוואן גוך יצייר? שוקולד. שוקולד בעיגול? עיגול שוקולד? מה? ביצת קינדר? באמת? כן. אני מבינה שצריך לנחש את זה. יש. לא הספיק לך המתוק של הספוט המאמה, אני מבינה. אני בחור של מתוק. הנה לך צ'ופי. יאמי. טוב. תודה. טוב, מוכנה? בדיוק. מטאבון, יש לי הרבה עודף עכשיו שאני לא יודעת מה עשיתי עם עודף מקסיקני. כעבור שעתיים. חברים, הגענו ל... וולמארט. כן, איפה שתמיד טיקטוק היוטיוברים מחול מצלמים, אז כאן יש פה הכל, אתם לא מבינים, תראו. נגיד כאן שנורקלים וכאן מוצרי אוכל וזה וזה. אפשר להיות בתוך העגלה אסף? עגבניות היא שמה. יאללה, שקיות, שקיות, שקיות. מה זה הדבר הזה? מה זה? מה זה? צמח חטיפתא. תנו סודה. סוף, סודה. מה זה? מה זה? מה זה? סודה. איזה בקבוקים קטנים וחמודים. שוב בקבוקים קטנים וחמודים. איזה בקבוק קטן וחמוד. אי, חולצות, אני אוהבת חולצות. זה לא סודה? לא. בטוח זה לא סודה? זה לא סודה? היא מלא, המסכות האלה עוקבות אחריי. עוקב אחריי. הנה, זה סודה? לא, זה מים מינרליים, יש לך פה. אוף. טוב, נו, לא צריך סודה, יאללה. קובל כבר יד להרים את הטלפון. לירקות, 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 קודם. ביי, שוב. לא סתם. שוב, נו, באמת נראה לך שאני אשאיר אותך לבד. אוקיי, סוגרים עלינו, ואנחנו חייבים לצאת, אבל עדיין לא מצאנו מד משקל. חייבים מד משקל. ברחת מלוא. אם אנחנו מסכים. בורחים בעצם מהשומר, כי אתם רואים הכל סגור. לשם, לשם, לשם. הקופות, אני מצביע תמיד לשם כדי שהוא לא יחשוב. אוקיי, הנה. הם מביאים עלינו הבטחה, אסף, זה כבר לא מצחיק. יעיפו אותנו. אתה לא רוצה להסתבך עם מקסיקן. לא רואה. אז לקופות, זהו, די. הם יסגרו עלינו. לשם, קופה. Yeah, we go. Thank you. זהו, די. התעצבנו עלינו והביאו לנו הבטחה. טוב, מה אתה אומר? שאני אלך... אנחנו מתלבטים אם אני אלך למצוא את המשקל בינתיים שאסף יעמוד בקופות. מה אסף, אני אלך לבדי? טוב, לחשמל. אבל אם הוא יתפוס אותי, אתה יודע שיכולים לשים אותי פה בהבטחה? טוב, יאללה ביי. יו, חברים, אני במשימה חשאית, אני חייבת למצוא את זה לבד. אני מפחדת, הוא יתפוס אותי. מה שאני אלך? אני בלחץ. זה אמור להיות שם, אבל השומר שם. הצלחתי, תראו, אני לא מבינה, הצלחתי. הצלחתי, לא תפסו אותי. נו, אסף, אז איך עמדתי במשימה? סוכנת צ'ופיק 007 עמדה במשימה. טוב, אז הייתה קנייה ממש גדולה, יצאנו פה גם שלמנו בדולרים וגם בפזוס, שזה הפזוס המקסיקני, והגיע לנו עודף רק במטבעות, אבל תקשיבו, אין סוף... חצי אגורות, מה זה במטבעות? אז כלומר, עמדת עכשיו מחיצת במטבעות? אז אמנם נגמר הסרטון, אבל לא נגמרו הסרטונים. הנה לכם שני הסרטונים שאני ממליצה לכם עליהם. הסרטון האחרון שלה, והעיגול הרשמה לערוץ שלי. פשוט קליקו עליו ותירשמו. אז עכשיו אנחנו נעביר ביחד 20 שניות, כי ככה זה עובד. חצתיים, קדימה, תלחצו, תלחצו ותראו את זה אינו.